צביקה, אתה רואה איזה יום? ניסים! צביקה. איך ים המלח, נשמה, איך? בוא'נה, תסתכל, אחי. איך ים המלח? תראה איזה יופי, אללה. תראה איך אתה צף. אני צף, ואני צף. ארנב! ארנב! אלברט! בוא לפה, בוא כנס לאור, בוא. צלם את עידו. עידו, תן על הגב בלי להשפריץ. בזהירות, הוא עם אייפון חשוף, תיזהר. רגע, אני לא יכול. תסתובב על הצד, על הצד. על הגב, כמו שאתה, על הגב. זה הכל. הכאב חבר. כאב חבר. אלברטו, איך המים פה? איזה תענוג. תסתכל איך אני מרים את טל. תראה איך אני מרים את טל. הוא מרים אותי באצבע אחת, באצבע אחת. באצבע אני מרים אותו. איזה תענוג, איזה תענוג. ניסים! תראה, צביקה. הופה! הכאב חבר, תלכי לפי הכאב.